יש חיי נצח. בהחלט, בתפיסת עולם היהודית, וגם לפי התנ"ך, וגם תפיסת עולם הנוצרית, זה כולם בדיוק באותו כיוון שאנחנו כן מאמינים שיש חיים אחרי המוות. תדעי, אני חושב שזאת שאלה ש... ש... שאנחנו שואלים, בעצם זה שאנחנו שואלים את השאלה הזאת, מוכיחה שיש בנו איזושהי תקווה שהחיים שלנו לא מסתכמים רק בחיים שלנו. כן, אני מאמין שיש חיים אחרי המוות, זה מפורש בכתובים, בתנ"ך, בברית החדשה, סיפורים של אפילו אנשים שהגיעו למלכות השמיים. ותחשוב על זה שאם אתה עושה מעשים גדולים בחיים האלה, למרות שהמעשים שלך יישארו בהיסטוריה האנושית, כאדם, אין להם שום משמעות לך ברגע שאתה מת, אם זה לסוף החיים. אבל כשאנחנו מדברים, ואנחנו לא רוצים להאמין שזה נכון, אנחנו רוצים להאמין שיש משמעות לחיים שלנו, למה שאנחנו עושים. וחיים אחרי המוות מדברים על זה שיש משמעות למה שאנחנו עושים היום. יש משמעות ערך שאנחנו חיים את החיים, ובכל אחד מאיתנו תמון התקווה הזאת שהחיים האלה זה לא הכל. זה נותן לי תקווה. כי בלי זה, אז בשביל מה בכלל לחיות? אני אהיה קצת קיצונית עכשיו, אני אגיד, אם אין עתיד לחיים האלו, אז למה ולא לסיים אותם כבר עכשיו? אבל יש עתיד, ויש למה לצפות. אני חושב שאם רואים, מבינים שיש חיים אחרי המוות, זה משנה את החיים שלך. אם הייתי יודע שזה רק ה-80 שנה, אז הייתי חי לתענוגות של עצמי, לספק את הצרכים שלי, כי אני הולך למות, אז... הייתי מבזבזת על עצמי כסף, הייתי חי בעוללות, אם זה נשים וסמים, כי גם ככה כולם מתים. אבל בידיעה שיש חיים אחרי המוות, החיים שאני חי עכשיו הם משמעותיים, לא רק לי, אבל לאחרים סביבי. אז אני חי את החיים שלי בקריאה, בשליחות, הבנה שיש לי תפקיד פה, שה-80 שנה זה לא מסתיים, יש עוד חיי נצח. וזה למעשה יום-יום מכוון את הדרך שאני חי בה. אני לא חי רק לעצמי, אלא לאלוהים. אם אנחנו חיים במחשבה שאין אלוהים, החזק שורד, וכן הלאה, והחיים האלה הם רק הנקודה הזאת, אז אנחנו בעצם חיים, בעצם חסרי תקווה, מה זה משנה איך אני חי את החיים שלי? העיקר שאני אשרוד, העיקר שאני אהיה הכי חזק, אני אדרוס אנשים לדרך, ואנחנו לא נוכל להגיד לאף אחד איך לחיות את החיים. אבל אנחנו יודעים, ואנחנו מסרבים לחיות את החיים שלנו. אנחנו רוצים להאמין שהאהבה זה חשוב. אנחנו רוצים להאמין שאנשים הם חשובים, שמוסר זה חשוב. כל הדברים האלה מעידים על כך שאנחנו מאמינים שיש משהו מעבר ל... 70 שנה האלה שאני חי פה, שיש להם משמעות מעבר. אבל זה לא רעיון חדש. זה רעיון מאוד, מאוד יהודי. הרעיון הזה זה בדיוק אותו דבר בנצרות וגם ביהדות, גם בתורה, גם בנביאים וגם בברית חדשה. אנחנו מאמינים תפיסת עולם התנכית שיש חיים אחרי המוות, יש, החיים האלה מהווים סוג של מבחן מוסרי, אחרי החיים האלה אתה נותן דין וחשבון לאלוהים, ומה שעשית בחיים האלה קובע איך ומה יהיה סוג החיים שיש לך לנצח. אתה תחזור לגוף, ואז את בלי מוות, אז אתה, כל בן אדם יחיה לנצח. השאלה באיזה רמה של ברכה או עונש. לחיות לנצח עם אלוהים, או לחיות לנצח בגיהנום או באגם האש. אלו מונחים מאוד יהודים. יש בעיקר שלוש גישות למה קורה אחרי המוות. יש עניין של, בוא נגיד, העולם המודרני האתאיסטי, שאומרים, אחרי המוות אין. אתה מת, גמרנו. אין שום קיום אחרי זה. אבל זה לא יכול להיות משכולנו מרגישים במפנים משהו רוחני, משהו נצחי. כולנו יודעים שמי אנחנו זה יותר מרק הגוף. אז באופן אינטואיטיבי כל בן אדם יודע יש יותר. יש גם הגישה המיסטית, שזה אולי גלגול נשמות, משהו יקרה, אתה הולך למקום אחר, זה בעיניי זה קצת בלבול וזה לא בדיוק מה שכתוב בתנ"ך. בתנ"ך כתוב, וגם בברית חדשה, כתוב שיש
חיי נצח. שאחרי המוות, כל בן אדם צריך לתת דין וחשבון מוסרי לאלוהים. לכן עלינו לחזור בתשובה ולבקש חסד מאלוהים בזמן החיים האלה. אחרי החיים האלה, עד ביאת המשיח, הנפש יוצא מהגוף, ובמצב או בשמיים, גן עדן, או בשמיים, או בגיהנום בזמן, אבל אחר כך יש זמן של רגע של התחייה, שהנפש חוזר לגוף, ומישהו צריך לעמוד ותת דין וחשבון לאלוהים. אין ספק שזה מגדיל לי את עירת אדוני. אני, כל דבר, אני אחשוב קודם כל טוב טוב, על איזה כף במוזניים זה ייפול, מה שאני אומרת, מה שאני עושה, מה שאני חושבת. אין ספק שזה משפיע. אנחנו כולנו נעמוד מול אלוהים ביום הדין, ואנחנו נצטרך לתת דין וחשבון על כל דבר. אגב, התנ"ך והברית החדשה הם לא מאוד אין להם דגש מאוד חזק על החיים אחרי המוות, יש להם דגש מאוד חזק על החיים עכשיו. והם מדברים על החיים שאנחנו מגיעים, זה חיים להיות טיב אלוהים. לכן אני חושב שמאוד חשוב, גם כשאנחנו מאמינים בחיים אחרי המוות, אנחנו לא מחיים, אנחנו לא נוטשים את החיים עכשיו. כי אם החיים עכשיו לא היו חשובים, אלוהים בעצמו, כמו בישוע, היה נכנס לתוך החיים האלה, אז זה צריך להיות אכפת לנו מדברים עכשוויים, אם זה איכות הסביבה ואיך שאנחנו חיים וכן הלאה וכן הלאה, מפני שהדברים האלה כן חשובים. אני רוצה לדעת שאני עשיתי כמיטב יכולתי פלוס כדי להיות ראויה לחיות בנוכחות של אלוהים בגן עדן. זה נותן לי תקווה, נותן לי שלום, זה מרגיע. כתוב מאחד מ-13 עיקרי האמונה, אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח, אני מאמין באמונה שלמה בתחיית המתים, ואני מאמין באמונה שלמה שכל בן אדם צריך לתת דין וחשבון במשפט מול אלוהים. אין ספק בזה, ביאת המשיח, תחיית המתים ודין וחשבון מול אלוהים, זה שלושת העקרונות האמונה, שלושת האחרונים של האמונה הקלאסית של יהדות. טוב, לפחות אני יודעת שכאשר יש עתיד אחרי המוות, בעצם החלק של החיים שלנו עכשיו, שלי עכשיו, זה חלק מאוד קטן לעומת הנצח. אז לי זה עוזר לדעת שיש תקווה, זה נותן לי תקווה. נורא קל להגיד, אז עכשיו אני חי לחיים של אחרי המוות ויש לי תקווה עצומה, אבל אני לא מתגבר על בכך על כל הפחדים הפיזיים האלה של מוות ולקחת ממני. אני לא הולך עכשיו ואומר, שאני אמות, זה לא משנה. החיים עדיין יקרים לי, כאילו, ואני חושב שאלוהים ברא אותנו ככה. שהחיים האלה יהיו יקרים לנו, יהיו חשובים לנו. ושלא נחיה, כאילו הם לא חשובים. אני לא מאמין שאדם נולד לחיות 80 ומשהו שנה ולחזור, והחיים שלו מסתיימים. אני מאמין ש הרוח, הנפש, ממשיכה הלאה, אם זה לא הגוף הפיזי, הרוח, הנפש ממשיכה להיות עם אלוהים במלכות השמיים. אז כן, יש חיים אחרי המוות.